זה לאט לאט על אנשים שאתה סומך עליהם, כי פעם ראשונה חותם לך, זה, זה, אתה רואה מי הבן אדם, קשיר של ביטחון, קשיר, לא, עוד הפעם אם היה לצלם, קשיר על איזה. Thank you.
עם הראש, תכניס את הראש. הגיע אליו הכדור, בן שלוש. טוב אבי! טוב אבי! למה? למה? אוף שרי! איזה חוסר איכות! אופק, אופק.
חושך, חושך, חושך. יואו! איזה מזל! יואו, יואו! ראית? לגבוה, להגיד חושך. לא, לא היה לשחקן חושך חלילה. חושך על מכבי חיפה. אפשר להגיד חושך על שחקנים פה? חס וחלילה. שחרר. הפועל, אתם לא באמצע! אתם יותר מדי למטה! הלאה, הפועל! הלאה, הלאה, הלאה! לא מבינה, לא עובר אתכם! שחררת אבל אילי! Thank you.
ירדו אחורה. עזבים מגבוה למקיסה. נצח! זה טוב. לא לתת להם, לא לתת להם, הפועל! להתעורר, הפועל! אוי, תמר, איזה טעות! יואו, איזה טעות שלו! כל הכבוד בן! איזה כדור, איך השואה?
זה לא יעבוד עם הכדורים האלה, זה לא יעבוד. מה שהיה בחוץ לאן? הפועל, רגועים, רגוע, הפועל, רגוע! Yeah!
זה? להוריד אותם שם, את ההתקפה הזאת, טוב! טוב בן! יאללה, עוד דקה. יד!
איזה ארבע דקות? איך הגעת ארבע דקות? לך, אופק, לך! רק אל תאבד סתם! למה? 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 הנה מיד! הנה שביט! יום! זה לא נכון בסדר, אה? זה קטן. Love.